ואני חושבת שזה לזכות מפעל הפיס, כי זה לא ברור מאליו, ובמקומות אחרים כנראה נוהגים אחרת. אמרתי לבארי, ואני אגיד גם כאן, לא פשוט במצב אנרגיה כמו של בארי, ובסך הכל הרי זה לא מה שהיה פעם, הגיל הזה הוא גיל פעיל, יעיל, מועיל, ואין שום סיבה לפרוש לפנסיה וללכת לשבת מתחת לשמיכה משובצת באיזה בית אבות. אז אמרתי שאני ראיתי לא מעט פורשים, ראיתי את החשש של לפני, וראיתי את השמחה של אחרי. חיים שלמים ומלאים ושמחים ועמוסים עד כדי כך שהם באים אחר כך ואומרים לא יודע איפה היה לי זמן בכלל לעבוד כשאני כל כך עסוק עכשיו. אז אני מאחלת לכם ושניכם, ממה שאני מכירה, לא דואגת. אתם תהיו עסוקים כמו שהייתם קודם לפחות, אם לא יותר, ובאמת שיהיה רק טוב. וזהו, בהצלחה רבה רבה. תודה רבה, תמר. יש לבארי כמה מילים להגיד, אני אומר לו חכה בסבלנות. טוב, אני יודע שרובנו רוצים להיות צבעים, צעיר, בריא ועשיר. אני חושב שלא פחות מכוון להיות, כמו שבארי עכשיו יוצא לפנסיה. בארי תרם רבות מאוד, אני לא חושב שכולם יודעים את הכל, אבל הוא עשה ממש הרבה מאוד, פשוט לעבודה שוטפת וקידם הרבה מאוד דברים פה בארגון. אני חושב שמבין כל התכונות אני מוצא לנכון לציין את הנאמנות והמחויבות שלו. לא היה פעם אחת שהתקשרתי אליו בלילה ובארי סס אלי קרב. סליחה, היו כמה פעמים שאשתו ענתה. ואז? והעבירה. אבל או שהוא או שהיא ענו וטופל. אני רוצה להגיד לך תודה רבה על הכל, ושיהיה בהצלחה רבה, ונשמור קשר. תודה רבה. אני לא אנאם, כי יש לי שני משפטים להגיד. בארי, המספר, גיל זה מספר אצלו, אין לזה שום משמעות, והכנתי איזה מצגת שבעצם תמונה שווה יותר מאשר 1,000 מילים כדי לתאר את בארי. אין שם מקום בשבילי. איפה? אני לא רוצה שיזוזו בגללי. כאן זה בסדר, תודה. לא, תודה. אני מפריעה פה? לא. שנייה. את צריכה לעמוד, תשמעי. לא רוצה להפריע.
במתנה, את החיים על פני האדמה. נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה.